הוא אובייקטיבי. כן, כן. זאת אומרת שמבחינה אובייקטיבית יש לך רצון להרגיש טוב, כן. ואתה לא מרגיש טוב. כן. עכשיו, אם אנחנו רואים שזה אובייקטיבי, זאת אומרת שככה זה. ואין שום אפשרות כרגע שתרגיש אחרת. אז למה אתה רוצה את זה? אם היית חושב, אם היית חושב שמה, אם היית, אם היית, אם היית דבר, מה שאני חושב, ככה זה, ואין אפשרות שאני טועה, זאת אומרת ש100% שכרגע דינך לסבול. למה? כי אם אתה בטוח שאתה רוצה להרגיש טוב, ואתה בטוח שאתה לא מרגיש טוב, ואתה בטוח שכך, שאין אפשרות שאתה טועה. אתה תעצור, אין אפשרות שאתה יודע, שככה אני חושב, את שני הדברים הראשונים. לא, שככה זאת המציאות. זאת המציאות שמה? שכרגע אני חובר רע ואני רוצה להרגיש טוב? כן, אתה בטוח שככה זה? כן, בטח שאני בטוח. אתה חושב שיכול להיות שאתה טועה? לא יכול להיות שאני טועה. אם לא יכול להיות שאתה טועה, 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 אז אין, אז מה אתה שואל? אתה אומר... לא, זה גדל בי. לא. רגע, תקשיב. לא, אני אחדד לכם את זה, כי אם אתה אומר, ככה זה... ככה זה מה? זה בכלל. ככה זה בוודאות. האם מחויב שכרגע זה יהיה ככה? ברור, כי אם אני מרגיש, זה ככה. נכון. זאת אומרת, שכרגע מחויב שאני אסבול. אז אם היית בטוח שמחויב... אם אתה אומר, לא, אם אני חווה, זה ככה ומחויב שזה ככה. אז אם היית חושב שמחויב שכרגע תסבול... אז לא היית רוצה לשנות. זאת אומרת, שאתה רוצה לשנות, זה מתוך המחשבה שאומרת, אבל אולי יש אפשרות שכרגע אני לא ארגיש רע. לא, לא שכרגע, שעוד רגע אני לא ארגיש רע. אז בעוד רגע תשאל אותי, מה קשור עוד רגע? לא נכון, אתה לא באת לפה בשביל עוד רגע. מה אתה יודע מה יהיה בעוד רגע? אתה באת בשביל שעכשיו אתה חושב שאולי עכשיו אפשר לשנות. בוא נדבר על עוד רגע. תקשיב. אם אתה היית בתקשיב, האם יש אופציה שכרגע תרגיש טוב? אתה כרגע מרגיש טוב? לא. בשלמות? לא. זה מה שאמרת. האם כרגע יכול להיות שאתה תרגיש טוב? אם זה מחויב שמה שאתה חושב זה נכון, דיינו מחויב המציאות שזה יהיה ככה. תראה, אם המציאות לא מחויבת להתאים למה שאתה חושב, אז זה לא מחויב שמה שאתה חושב, זה המציאות. זאת אומרת, אם אתה אומר, זה שאני חושב, זה לא מחויב שזה ככה. סבבה. אתה אומר, לא, אם אני חושב, מחויב שזה ככה. דיינו, מחויב המציאות שזה ככה. אז אם מחויב המציאות שזה ככה, איך אתה רוצה לשנות את זה? לא, כי אתה עוד פעם בורח. אם אתה רוצה שהמציאות השנה... אתה אומר, שים לב, אתה רוצה להקשות עליי, אתה אומר למילה חושב, אתה לא אומר חווה. בוא נדבר חובה, זה כאילו חובה. לא, זה לא סתם, זה לא במקרה אתה בורח למחשבות. זה לא נכון. זה במקרה. כי אתה חובה שיכול להיות. כל חושב, חובה. אני כרגע חובה X. אני כרגע חובה רע. מה זה קשור לשעוד רגע אני יכול להרגיש טוב? למה אתה אומר, אם אתה כרגע חובה רע, אז זה יכול להיות הפעם שאתה רגיש. למה לא? יש לי גם אופציה. לא. אני לא מבין מה אתה מבין. אתה חובה כרגע שאתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו. ואתה חווה כרגע שאתה לא מרגיש טוב בשלמות. עכשיו, אם אתה טוען שאתה כרגע חווה שמה שאתה חווה הוא אובייקטיבי, דיינו, ככה זה ואין בלתו. ככה זה כרגע, כתוב תוסיף את המילה. מה זאת אומרת כרגע? כרגע, זאת אומרת, יכול להשתנות. אוקיי, כרגע. כרגע ככה זה. מצוין, כן. אם זה יכול להשתנות. ומחויב שכרגע זה יהיה ככה? כרגע אני מחויב שיהיה ככה. אז נגמר השאלה. אז כרגע, אז מה אתה רוצה עכשיו? אני רוצה עוד רגע להרגיש אחר. אז עוד, אבל מה זה עוד רגע? אז תדבר איתי עוד רגע. אתה לא מבין שברגע הזה, אתה עכשיו מדבר איתי, נכון? כן. אתה מדבר איתי. תוך כדי שאתה מדבר איתי, תוך כדי שאתה מדבר איתי, תבדוק. אם כרגע אני רוצה להרגיש טוב, תראה, כרגע אני מרגיש רע, פירוש שמחויב שכרגע אני ארגיש רע. נכון. אז מה אתה רוצה? אז מה אתה רוצה? כי אני יודע ש... זה מחויב. רגע, שנייה, רגע, לא, שברגע הבא אני ארגיש טוב. אז אני רוצה להגיד שהרגע... אבל מה אנחנו יודעים מה יהיה ברגע הבא? רגע, שנייה. כן. אני רוצה להגיד שהרגע הבא לא מחויב לרגע הזה. נכון, אבל זה גם לא משנה מה אני אענה לך. אז זה גם לא משנה מה אני אענה לך. למה לא? כי כל מה שאני אענה לך, אולי ברגע הבא זה יתהפך. יהיה משהו אחר רגע הבא. לא, אתה באמת חווה שהוא לא מחויב? שהרגע הבא... הרגע הבא קשור לרגע הזה. לא מחויב. זה קשור, כן, אבל לא מחויב. תקשיב, תתבונן. כשאתה שואל אותי, כשאתה מדבר איתי, זה בגלל שאתה כרגע רוצה לשנות משהו שקורה כרגע. אם הייתי אומר לך
שבעוד 5 דקות אתה לא קיים יותר. שעכשיו זה הרגע האחרון של החיים. ובוא נניח שהרגע הזה ניתן לו טיפה ספייס. עדיין היית תקשיב, נגיד שאתה לא מדבר איתי. אתה לא מדבר איתי. האם אתה מול עצמך חווה כרגע רצון לשנות? אז לא, תשכח אותי. אבל איך יכול להיות שאתה חווה רצון לשנות משהו שאתה בטוח שמחויב שהוא יהיה ככה? תקשיב, תעצרו אותו. מה זה נקרא רצון לשנות? אתה רוצה... יש... אבל אתה לא רוצה לשנות את הרגע הבא. מה זה קשור לרגע הבא? לא, אני רוצה ש-X יהיה Y. X יהיה Y. אבל כדי שתגיד אני רוצה ש-X יהיה Y, אתה בעצם צריך לחשוב שאתה צריך להכיל בתוך אחת ה-Y הזה. נכון, אני מכיל בתוך את ה-Y. לא, אבל אמרת, אם אני רוצה להרגיש טוב ואני מרגיש רע, מחויב שכרגע... מה זה? אבל כדי לחוות את האופציה, ואתה יכול לחוות את האופציה? זאת אומרת שכרגע אתה יכול לחוות אחרת ממש מהחוויה הדומיננטית שלך. בדמיון. אם כרגע אתה חווה, היית חווה שאתה מרגיש טוב, רוצה להרגיש טוב, וחווה שאתה מרגיש רע, והיית חווה שאם אני חווה את זה, מחויב שככה זה יהיה כרגע. נכון. מחויב עד כדי כך שלא יכול להיות, מה מחויב ויכול להיות אפשרות ש... מחויב זה ככה זה. נכון. אז לא היית יכול לחשוב על אפשרות אחרת, אז לא היית יכול לרצות אפשרות אחרת. כי הגענו לאחד. כי אם זה מחויב, תראה, מה שאתה מפספס, אני אגיד לך מה אתה מפספס. אתה מפספס שאתה אומר לו, מחויב שזה ככה, אבל אני מרחיב את זה, מחויב שזה ככה, ולא יכול להיות אחרת, פירושו שאין שום אפשרות שהמציאות תהיה אחרת. שים לב, אין שום אפשרות שהמציאות, לא שהמציאות כרגע תהיה אחרת. אין מציאות אחרת, אין אופציה אחרת. כי אם יש אופציה אחרת, אז אתה לא יכול, אופציה זה אופציה, אתה מבין? אתה כאילו אומר, לא, אם אני חווה, זה מחויב המציאות. מחויב המציאות פירושו דבר שלא יכול לא להיות קיים, אין אפשרות שהוא לא יהיה קיים. המציאות, אין פוטנציאל שהיא לא תהיה קיימת. המציאות, אין אופציה שהיא לא תהיה קיימת. האופציה שהיא לא תהיה קיימת, לא קיימת. נכון? המציאות, אין אופציה שהיא לא תהיה קיימת. אין אופציה שהיא לא תהיה. אפילו האופציה שהיא לא תהיה קיימת, לא קיימת. כי גם אם היא לא קיימת, אז היא קיימת, אז קיים משהו. גם אם נגיד ששום דבר לא קיים, עדיין קיים משהו, נכון? זאת אומרת שהמשהו הראשון, אין אופציה שהוא לא יהיה קיים, נכון? מחויב פירושו דבר שאין אופציה אפילו שהוא לא יהיה קיים. עכשיו, כשאתה אומר, אם אני חווה ככה זה, פירושו החוויה שלי היא מחויבת המציאות. יש פה בעיה. בסדר, לא תתזרים, פירושו. זאת אומרת, אם אני חווה ואת אומר ככה זה, פירושו מחויב המציאות שיהיה ככה זה, פירושו לא יכול להיות שהמציאות תהיה אחרת, ואם לא יכול להיות שהמציאות תהיה אחרת, לא יכולת לחשוב שהיא תהיה אחרת, ואז לא היית רוצה שהיא תהיה אחרת. ועכשיו, אנחנו נעשה הפסקה ונמשיך.